הפריחה והסכסוך של הפלאקה הגיעו כשיוסי סעדון ויוסי שטרוזמן, בעיקר יוסי שטרוזמן שהיה דומיננטי, השתלטו כניהול בניהול המועדון. המועדון הוא פעל בקטע של יוונית, אני אמרתי לו, אני הופך אותו למועדון מזרחי, אבל ברמה שעוד לא הכירו כאן בארץ. הכיתי כל הלילה שם בתחנה, הראשונה שהגיעה זאת הייתה מרגלית צנני, היא קיבלה את היום הראשון שלנו בפלאקה. לאחר מכן זה היה סמיר שוקרי. ואחרי זה הגיע חיים משה. לרחובות היה סתם מסתובב, בבתי קפה, שעות יושב. פוגש לחם קצת ומדבר, מנסה לנרוח לעולם אחר. אתה רואה את כל הריברס הזה שאני עושה? כל הופעה שלי, לא שהאולם כולו מלא פה, אלא כיסאות עד פה, שולחנות, היו ימים. שעד פה עד הבמה, כאשר כמובן אני פה על הבמה והיא מופיע, ו... בואי, יש לי צולמורת, אני לא מאמין. הנה פה הדי-ג'יי יושב, שהיה מזמין אותי לפני שאני עולה, ואני מבקש לכם, גבירותיי ורבותיי, כל 20 דקות הראשונות, נא לא לרקוד, אלא רק לשמוע. נשבע כמו פרפר מאש, כמו גופי המתרגש, בבא נשבע. וכשאור היום יכבה, יישאר לי עוד הרבה, אני נשבע. כפיים! חיים משה זה נתן את החותמת לזה שהפלאקה היא מיוחדת, כי חיים משה בא אחרי, הוא היה בסיעת תהילה אז. אהבת חיי הן את, אהבת עולמים, רגדים לי רגדים. חיים משה לא ניצב לבד בפסגה במחצית השנייה של שנות ה-80. לצידו זהרו שמות כמו זוהר ארגוב, ג'קי מקייטן, ישי לוי, זהב הבן ואחרים. הם היו הכוכבים הגדולים הראשונים של המוסיקה המזרחית. רוזמן היה שואל את השאלה, תגיד לי ראובני, הוא מוכר או לא מוכר? הוא מוכר, תביא אותו. אין אומן בסדר גודל שאתה מכיר שלא הופיע שם. עכשיו, אצל שטרוזמן מופיעים עד שמתים. הערב היה בנוי כך, הזמר הראשון עולה בסביבות רבע לאחת, כמה שהיום זה נשמע מאוחר, אבל אז היה סטנדרט. רבע לאחת עולה הזמר הראשון, הוא נותן לנו 50 דקות, והזמר השני עולה בסביבות רבע לשתיים. ואותי החזיקו כל יום עד 4 בבוקר. אני צריך להופיע אחרון, כדי שהקהל ישתה כמה שיותר, יאכל יותר, יבזבזו יותר, שהמקום יכניס כסף כמה שיותר. אני לא עליתי אף פעם ב-1 בלילה או ב-2 בלילה, תמיד זה היה 4 בבוקר. שטרוזמן הקפיד, כמובן היה מתייעץ איתי, אבל מילה האחרונה הייתה שלו. לא נכניס כל זמר להופיע שם. היה צריך זמר לעבור אצלו מבחנים, ממש אודישן מאוד קפיד. אני אדם שמכל מלמדה השכלתי. היו אומרים לי, יוסי, יש איזה זמר טוב כאן, לא הייתי מתעצל, מדליק את האוטו, נוסע לראות. אבל כשאני יושב לי בבר, אני מתחיל לשמוע, ואני שומע באמת כל פעמונים, אבל כל פעמונים. שאלתי את החבר שלי, בא למקום, מה שמו? אמר לי, איזה זמר חדש, זה טוב, אייל גולן. אוקיי, נעלתי פה במוח. עזרתי למשרד, למחרת, הרמתי טלפון, לברר מי זה המרגל, מי הם, אייל גולן, מי זה? אמרו לי, ישי בן צור. ישי בן צור זה נגן של מרגלית צנני. הרמתי לו טלפון, ישי מה נשמע? אמר לי, בסדר, בוא, אני רוצה לפגוש אותך. הגיע. מה אתה רוצה? לא נמצא שהוא הופיע, זמר שני בפלאקה. הוא קיבל אלם, מסתכל עליי, אמר לי, יוסי, זה גדול עלינו. איש הבן צור של אייל גולן אומר לי, בשנת 90, זה גדול עלינו. אמרת לו, אני מאמר בקטע הזה, אני זורק אותו למים העמוקים. אמר לי, טוב, מה, אני חושב שלא, בוא ננסה. איך רציתי אותה איתי, לספר לה ברגע. ניסיתי לומר לה
חלק מהקטע של הפלקה, המועדון המיוחד הפלקה, זה שהפלקה מהיום הראשון הנהגתי מנהג, שבכניסה למועדון יש שתי מקומות תחנייה שבכניסה למועדון, זה מקומות תחנייה של האומנים. כל זמר בא עם ה-BMW או מרצדס, או היה להם מכוניות מפוארות, ומחנה בחנייה ממש בכניסה למועדון, כמו מלך. עכשיו, ביום שהופיע יאיר גולן פעם ראשונה, אני יושב במשרד למטה, מצלצלים לי מלמעלה, כי למעלה יש את הסלקטור, יש את השומרים, אז נדמה לי זה איזה שומר. הוא אומר לי, יוסי, יש כאן איזה בחורצ'יק, הוא אומר שהוא מופיע פה היום. אז אמרתי לו, מה השם הוא אמר לך? אז אמרתי, אמר לי, יאיר גולן. אמרתי לו, כן, הוא מופיע. אז הוא אומר לי, יוסי, תגיד לי, זה זמר? זה עם פיאט 83, פונטו 83, זה מה זה? אמרתי לו, תקשיב, זה עוד נקנה את המרצדס הכי יפה. אני מאושר שבאמת הוא... שהוא קנה את המרצדס הכי יפה.